שלב ראשון, בלימה. הקמנו גדר וחוקקנו חוקים שיחד בלמו כליל את שיטפון המסתננים, ולמעשה היום מספר המסתננים עומד על אפס. אני בא עכשיו מעדכון פה בגזרה, גבול סיני, על ידי המפקדים בשטח. הגדר הזאת שמאחורינו זה הצלחה פנומנלית. היא יצרה לחלוטין את ההסתננות של מאות אלפים מאפריקה ואת הכניסה לישראל של טרוריסטים מסיני. זה נכון שלקח זמן לשכנע את הממשלה, וזה נכון שביבי שם את הכסף הגדול, אבל השקר הזה שביבי הקים את הגדר. אתם יודעים, ישנה סוגיית הגדר. אחד הנושאים שנתניהו מתגאה בהם, אני הקמתי גדר ומנעתי את הצפתה של מדינת ישראל במיליוני או במאות אלפי מסתנני עבודה. הוא רק לא מספר שכאשר הוא נבחר לתפקידו, הייתה תוכנית מוסדרת, מוגמרת, לביצוע, והוא התעכב שנתיים. אהוד אולמרט עם המנכ״ל שלו אז רענן דינור, ומשרד הביטחון, המנכ״ל היה פנחס בוכריס, הכינו תוכנית שלמה. נתניהו עיכב אותה שנתיים. בשנתיים הללו נכנסו מעל 32 אלף מסתנני עבודה או פליטים, כל אחד על פי טעמו, אלה שגודשים היום את מדינת תל אביב או את תל אביב יפו בעיקר.